לקט. ומזל טוב ברק. ברק. היום. הולדת. לא, הולדת. דקל וברק, שתמיד תהיו בריאים, ושההורים שלכם יהיו גאים בכם, וכל הזמן שיהיו לכם ציונים טובים בבית הספר, ושתצליחו בחיים. אוהבת עדן. אבא. דקל וברק, אני רוצה לאחל לכם שתמיד תצליחו בלימודים, שההורים שלכם יהיו גאים בכם, שיהיו לכם ציונים טובים, יותר מ100, אם זה יכול להיות. ואף פעם לא תצטרכו ללכת, ואף פעם לא תהיו חולים, ותלכו בדרך השושנים ולא בדרך הקוצר. אוהב עמית. בר מצווה שמח.